אני לורן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס, והיום אני הולכת להראות לכם איך לעשות Machine Learning במטלאב, יכול להיות מאוד קל ומאוד פשוט, אפילו אם עוד לא התחלתם לעשות את זה ביום-יום שלכם. אז אם פספסתם בשקף הקודם, אני כתבתי שאתם יכולים לכתוב שאלות בכפתור שנמצא למטה של המסך שלכם, ואני אענה על זה בסוף הוובינר. הוובינר הזה מוקלט ויועלה ליוטיוב, אם אתם רוצים לעזור על זה. ושלחתי לכם גם קישור שתוכלו להוריד את המצגת ולהשתמש בכל מיני קישורים שהוספתי לנוכחותכם. אז בואו נתחיל את הוובינר הזה. קודם כל אני רוצה בעצם לחדד מה זה Machine Learning. אז לבן אדם יש יכולת ללמוד. למחשבים יש להם יכולת לבצע כשאנחנו מתכנתים אותם. אז ה-Machine Learning בעצם אנחנו מעבירים את היכולת למחשבים ללמוד בעצמם ולבצע פקודות לפי מה שהם למדו. התחום הזה של Machine Learning הוא נמצא בכל מיני מקומות שאנחנו רואים היום. זה יכול להיות בתחום הרפואי או בעיבוד תמונה, בזיהוי אובייקטים בתמונות, אפילו תחזית, לעשות חיזוי של כל מיני גם דברים פיננסיים. ואפילו בזמן האחרון אנחנו רואים שימוש ב-AI גם בלחימה נגד הקורונה וירוס. אז אם אני רוצה טיפה להמחיש מה אני מתכוונת בפעולה הזאת של Machine Learning, אני רוצה לקחת איזה דוגמה. למשל, יש בן אדם שמסתובב כל הזמן עם הפלאפון ועושה כל מיני תנועות או פעילויות. הוא הולך, הוא עולה במדרגות, הוא יושב, הוא עומד והוא גם שוכב. עכשיו, הפלאפון הזה קולט כל הזמן את התנועות של הבן אדם, ואנחנו רוצים לבנות איזה אלגוריתם שיזהה את הפעילויות האלה, כדי למשל לבנות אפליקציה לבריאות או משהו כזה. בגישה הסטנדרטי או הקלאסי, מה שאפשר לעשות זה להסתכל על כל אחד מהסיגנלים האלה, ולזהות לפי התנועות של הסיגנל או לפי משתנים, פרמטרים מסוימים, להבדיל בין הפעילויות. למשל, אם אנחנו רואים שכשהוא קופץ יש גם איזה פיק מסוים, החל מאיזה ערך מסוימת, אני יכולה לתאר את זה באמצעות משוואה יחסית פשוטה. בגישה של Machine Learning, אנחנו יודעים מתי הוא הלך ומתי הוא קפץ ומתי הוא עלה במדרגות. אנחנו לוקחים את כל הדאטה הזה, נותנים את זה לאיזה מודל, המודל לומד לפי הדוגמאות שהכנסנו ומחזיר לנו הפעילות, מה הוא חושב שהבן אדם עשה, אם הוא הלך, אם הוא עולה או אם הוא שכב. עכשיו יש שני דברים שאני רוצה להדגיש בשקף הזה. דבר ראשון, דאטה הוא קומפוננט עיקרי בתוך הגישה הזאת של Machine Learning. בעצם אם אין לכם דאטה, אז אתם לא יכולים לגשת ל-Machine Learning, לעשות איזה מודל מסוים. דבר שני, אם יש לכם אפשרות לתאר את המציאות בצורה פשוטה באמצעות משוואה מתמטית, אז עדיף לעשות את זה. זה הרבה יותר פשוט, זה הרבה יותר קל. אנחנו משתמשים בגישה של Machine Learning אך ורק כשהמציאות היא יותר מדי מורכבת כדי שנוכל לתאר את זה באמצעות משוואה. ב-Machine Learning אפשר להבדיל בין שתי גישות שונות. הגישה הראשונה של Unsupervised Learning, אנחנו מקבלים בעצם דאטה גולמי, דאטה שקיבלנו מהמערכת שלנו, ואנחנו בעצם מנסים לזהות דמיון בין הנקודות האלה, בין הדאטה האלה. האם יש איזו מגמה שאולי אנחנו לא יודעים וקורה בתוך שמסתתרת בתוך הדאטה. קוראים לזה קלסטרינג, בעצם משקול, והאוטפוט בסוף של הדבר הזה זה שתי קבוצות שונות, שאנחנו לא נדע בדיוק מהם השתי קבוצות, אבל אנחנו יודעים ששתי הקבוצות האלה, כל הנקודות בתוך כל קבוצה, דומה אחת לשנייה. הדבר השני זה ה-Supervised Learning. פה יש לי דאטה, אבל דאטה שהוא מתויג. מה זה אומר? על כל תצפית אני יודעת מה ה-output. אני יודעת אם אני רוצה לעשות על אלגוריתם של זיהוי, אם זה כלב או חתול, אני יודעת שהדאטה הזה הוא חתול, שהדאטה הזה הוא כלב, ובעצם אני בונה את האלגוריתם שלי לפי דוגמאות קודמות.
אם אני במצב הזה שאני רוצה לזהות בין שתי קבוצות, א' או ב', חתול או כלב, אני בעצם נמצאת בבעיית קלסיפיקציה. ואם אני רוצה לעשות חיזוי של משתנה רציף, למשל כמה זמן הוובינר הזה הולך להתקיים, אז אני עושה חיזוי בעצם של אוטפוט רציף ושל בעיית רגרסיה. בתור ה-supervised learning הזה, לא רק מספיק שאני צריכה לדעת אם זה חתול או כלב, אני גם צריכה לתאר את החתול או את הכלב. למשל, אם אני לוקחת חתול, אני יכולה לתאר אותו באמצעות מאפיינים, שקוראים לזה פיצ'רים, והפיצ'רים יכולים להיות מספר האוזניים, האם יש לו זנב, הפרווה שלו, אם הוא... מה המשקל שלו. אז זה בעצם קוראים לזה פיצ'רים, ואנחנו צריכים את זה כדי לתאר אותו, ואז לפי פיצ'רים בדאטה החדש, אנחנו נדע איך לסווג אותו, אם הוא חתול או אם הוא כלב. אז היום אנחנו הולכים לראות בעיה שהיא כזאת, יותר מעולם התחום הרפואי, שבעצם יהיה לנו קבצי אודיו של פעימות הלב. יש פעימות לב תקין ויש פעימות לב לא תקין, ואנחנו נצא לעשות מודל קלסיפיקציה שידע לעשות חיזוי על דאטה חדש, האם הלב הוא תקין או לא תקין. זה יכול לשמש למשל כסינון ראשוני בבית חולים, שכשמישהו חדש יגיע אנחנו נעשה איזה סינון ראשוני לפני שנחזיר אותו הביתה למשל. אז בואו נסתכל שנייה על ה-workflow, מה אנחנו הולכים לראות בתוך הדוגמה הזאת במטלאב. הדבר הראשון שאנחנו תמיד חושבים זה המודל עצמו. איזה מודל אני צריכה לבחור, מה השיקולים שלי, איך אני יכולה לשפר את המודל הזה, האם הוא פועל מספיק טוב ואיך אני מודדת את זה. זה באמת אחד השלבים, אבל הוא לא שלב היחיד והוא גם לא שלב העיקרי. הדבר הראשון שאנחנו בדרך כלל עושים זה לקבל את הדאטה. או לגשת לדאטה. אז יכול להיות שהדאטה הזה, היא, קודם כל, זה יכול להיות בכל מיני צורות, זה יכול להיות קבצי אודיו, תמונות, נומרי וכו', וזה גם יכול להיות בכל מיני מקומות, אם זה בדסקטופ או באיזה דאטאבייס מסוים, או חלק מסנסור שאני מקבלת כל הזמן. השלב השני זה ברגע שאני ניגשת לדאטה הזאת, יש אף פעם דאטה שהוא נקי, שאני יכולה להתחיל לעבוד איתו. בדרך כלל אנחנו תמיד צריכים לעשות איזה שלב של pre-process, שזה אומר כמה דברים. אחד, לעבור ממצב של דאטה גולמי לדאטה נקי. יש תמיד נקודות שהן יכולות להיות בעייתיות, או דאטה חסר, או נקודות שהן קצת outliers כאלה שהן רעש, או דברים שאני צריכה לנקות, או אולי אפילו גם לחבר בין שני מקורות שונים. הדבר השני זה בעצם החילוץ פיצ'רים האלה שאמרתי על החתול שאנחנו מחלצים מהמאפיינים שלו, אז אנחנו צריכים מתוך הסיגנל או מתוך הדאטה לעשות, לבנות עמודות או פיצ'רים נושאים מאפיינים של כל תצפית. זה יכול להיות, אנחנו נראה את השלב הזה וכל השיקולים שאנחנו לוקחים מחשבון כשאנחנו בונים את הדבר הזה. הרבה פעמים אני אוהבת לצטט את משהו שרץ כזה באינטרנט, של 80% מהזמן אנחנו עושים pre-processing, ו-20% אנחנו מתלוננים על זה. וזה באמת שלב מאוד חשוב ומאוד משמעותי, ולפי מה שאנחנו מכניסים בעצם למודל, ככה הוא ילמד. אם אנחנו מכניסים דאטה לא טוב, אז הוא ילמד על בסיס דאטה לא טוב. ובגלל זה זה שלב חשוב. אחרי זה אנחנו עוברים כמובן לשלב של המודלים, יש הרבה מודלים שאפשר להריץ, ואנחנו, ברגע שאנחנו מגיעים למודל שהוא טוב ושאנחנו מרוצים, אנחנו צריכים להטמיע את זה למערכות שלנו. זה יכול להיות במחשב אחר, למשל בבית חולים, או זה יכול להיות במערכת אמבדד, כמו איזה CPU, על איזה רסברי פאי, כדי שהוא ירוץ בעצם ריל טיים, וכשהדאטה החדש יגיע, אז בעצם אנחנו נקבל פרדיקציות תוך כדי, בזמן אמת. אז יש כמה אתגרים מכל אחד מהשלבים, אבל באופן כללי אנחנו מזהים תמיד אותם אתגרים כשאנחנו מדברים על machine learning. הדבר הראשון זה, machine learning זה חלק מהמון המון דברים, כמו שראינו בהתחלה. זה יכול להיות על בסיס תמונות, זה יכול להיות על בסיס סיגנלים, על בסיס דאטה נומרי, אז אנחנו צריכים לדעת להתמודד עם כל סוגי הדאטה. הדבר השני, השלב הזה של ה-pre-process, אז ה-feature extraction האלה הם גם תלויים בעולם ש...
ממנו אנחנו באים. זה יכול להיות מעולם הסיגנל, אבל זה יכול להיות מעולם התמונות. אנחנו בעצם צריכים גם לאבד את הדאטה, נכון? אנחנו צריכים אולי לעבור ממישור הזמן למישור התדר, ולכן אנחנו צריכים כלים שהם טובים בשביל כל אחד מהתחומים האלה. הדבר השלישי זה לוקח כמה המון זמן. למשל, יש הרבה מודלים, אני צריכה לאמן את כל אחד מהמודלים, כל אחד מהמודלים לוקחים זמן, אני צריכה להשוות ולקבל את הפרמטרים האופטימליים למודל, וזה יכול לקחת קצת זמן. עוד משהו שאני צריכה לעשות אינטגרציה, לא רק שהמודל שלי הוא מספיק טוב בדסקטופ שלי, הוא צריך לעבוד בזמן אמת או במערכת, בפלטפורמה אחרת בעצם. ואז לצאת ממטלאב או לצאת מאיזה פלטפורמת פיתוח לפלטפורמה אחרת יכול להיות קצת מאתגר. וכמובן כל ה-workflow הזה הראיתי אותו כלינארי, אבל הוא ממש לא לינארי. כל הזמן אנחנו עושים איטרציות, משפרים אותו, מקבלים דאטה חדש, חוזרים אחורה ומבצעים עוד ועוד את הפעולות, ולכן אנחנו צריכים לדעת לעשות את האיטרציות האלה כמה שיותר מהר. אז בואו נעבור לדוגמה שלנו. בדוגמה שלנו זה בא מאתגר אמיתי שקרה ב-2016. קיבלנו באזור קצת יותר מ-3,000 קבצי אודיו של פעימות הלב, שהם גם נעים בין 5 ל-120 שניות, והתיוג הוא או נורמל או אבנורמל, תקין או לא תקין. ואנחנו ננסה לעשות מודל קלסיפיקציה של האם הדאטה החדש יהיה תקין או לא תקין. בשביל זה אני אשתמש באפליקציות שיש במטלאב, אני אשתמש בגלל שאנחנו בבעיית קלסיפיקציה ב-Classification Learner. יש אותה אפליקציה עבור בעיות רגרסיה, Regression Learner, אבל אני לא אראה אותו, אבל היא אפליקציה מאוד דומה. בקישור הזה אתם יכולים לקבל את כל שיש לכם במצגת, אתם יכולים לקבל קישור לכל הפונקציות שבעצם אנחנו נשתמש היום. אז בואו נעבור למטלאב. קודם כל, אני רוצה להראות לכם מה הכוונה לקבצי אודיו. יש לי פה בדאטה כל מיני קבצים. אוקיי? בואו נשמע איך לב לא תקין, איך הוא נשמע. אני מקווה ששמעתם, זה אולי היה קצת חלש, בואו נשווה אותו עם הלב שהוא תקין. אני מריצה אותו את זה עוד פעם. אז זה בעצם הקבצי אודיו. הדבר הראשון שאמרתי זה, בדרך כלל אנחנו צריכים לעשות pre-processing. אבל כדי לדעת, לעשות pre-processing, אנחנו צריכים להבין מה יש לנו בתוך הדאטה. פה אנחנו בעצם מתמודדים עם דאטה מסוג של סיגנל, ולכן אני אשתמש בסיגנל אנלייזר. זה כלי בעצם שמאפשר לעשות ויזואליזציה של סיגנלים בצורה מאוד מאוד נוחה ואינטראקטיבית. אז למשל, פה אני משווה אחד ליד השני את הסיגנלים, אבל אני יכולה גם בעצם להסתכל עליהם ביחד. אני יכולה גם לעבור לספקטרום, למשוך התדר, בקליק אחד, ולהסתכל על ההבדלים ביניהם. וכבר פה אני רואה שאולי במשוך התדר יהיו לי פיצ'רים שהם מאוד טובים למודל שלי. אפשר לראות בצורה מאוד ברורה את ההבדלים בין הסיגנלים האלה. אני יכולה גם להתמקד, אם זה קצת ארוך אולי, אני יכולה להתמקד באיזה חלק מסוים של הסיגנל. וכולי. יש עוד הרבה דברים שאפשר לעשות, כמו למשל להעביר את הסיגנלים באיזה פילטרים מסוימים. אני לא אכנס לזה בגלל שאתמול בדיוק אינון העביר וובינר בנושא הזה, ואתם מוזמנים לראות אותו בתוך ביוטיוב. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו נרצה לעשות זה בעצם לקבל את הדאטה, לגשת לדאטה. כמו שראיתם, יש כמה תיקיות. אז איך אנחנו עושים כדי בעצם לגשת לתוך כל הקבצים האלה. הדבר הראשון שאני רוצה להדגיש זה להשתמש בדאטה סטור. עכשיו, דאטה סטור זה מאפשר לי לעשות סוג של פוינטר לתיקייה שלי ולטפל בבת אחת בכל מיני תיקיות. יש כל מיני סוגים של דאטה סטור, אפשר דאטה סטור עבור קבצים רגילים, יש דאטה סטור של אימג' דאטה סטור כדי לטפל ולקחו תמונות,
ויש עוד הרבה דברים שאפשר לעשות, אני לא נכנס לזה, אבל שתדעו שאם אתם צריכים לקחו דברים ביחד, אז אתם יכולים להשתמש בדאטה סטור. כרגע אני בונה את הטבלה שלי, שהיא נראית כזאת, שכל קובץ אני נותנת לו תיוג, אחד עבור לב תקין, מינוס אחד עבור לב לא תקין. עכשיו, בשלב הזה אני רוצה, לא מספיק שאנחנו יודעים איזה לב תקין או לא תקין, אני גם רוצה לחלץ את הפיצ'רים, לחלץ את המאפיינים של כל אחד מהסיגנלים. אני בניתי פה פונקציה או קוד קטן, שמאפשר לי בעצם לעבור על כל אחד מהתצפיות האלה ולחלץ פיצ'רים מסוימים. אז בואו נראה על את הפונקציה, בואו נסתכל על הפונקציה הזאת, של ה-extract features. אני כרגע פותחת את הפאורפול כי אנחנו נעבור על הפיצ'רים האלה בצורה מקבילית, באמצעות פאורפור, כדי בעצם לחלץ את הפיצ'רים האלה במקביל, כן? הפונקציה הזאת בעצם אני מחלצת פה כל מיני פיצ'רים שהם יכולים לבוא בתחום במשוך הזמן, קשור לסיגנל, דברים פשוטים כמו הממוצע, או סטיית תקן, דברים כאלה. ואני גם יכולה לחלץ פיצ'רים שהם באים מתחום ה-wavelet. הרבה פעמים שואלים אותי איך אני יודעת איזה פיצ'רים לחלץ מתוך הסיגנל. קודם כל, יש לכם את הפונקציה הזאת שהוא בפייל אקשטיינג, אתם יכולים להוריד אותה, לקחת פשוט את הפונקציה הזאת, להריץ את זה על הסיגנל שלכם, ובעצם לקבל 71 פיצ'רים שהם באים מתחום הסיגנל, שאתם כבר יכולים להריץ את זה אצלכם. הדבר השני, וזה משהו חדש ומאוד חשוב במטלאב, זה משהו שיצא בגרסת 18B, איך לעשות חילוץ פיצ'רים בצורה אוטומטית. באמצעות Wavelet Scattering, אני יכולה שהוא בעצם מבוסס Deep Learning, האלגוריתם שלנו בעצם מחלץ פיצ'רים על כל אחד מהסיגנלים, ובונה טבלה בצורה אוטומטית של הפיצ'רים שלי. אני רוצה להראות לכם מה אני מקבלת עם הפיצ'רים האלה, שזה בעצם הטרין דאטה הזה. אני מקבלת בעצם על כל דאטה המון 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 פיצ'רים, שהם בגדר של 272 פיצ'רים, 271 פיצ'רים, שאני לא יודעת מה הם, אבל הם חולצו באופן אוטומטי, ואני יכולה לקחת את הטבלה הזאת, ולהעביר אותה בעצם למודל, לקלסיפיקיישן לרנר, ולהתחיל לבנות על זה מודל של משין לרנינג, של קלסיפיקציה. אוקיי? אז אני שמתי, אני לא נכנסת יותר מדי לעומק, אבל אני כן שמתי לכם קישור של הדוקומנטציה בתוך המצגת, שאתם יכולים להסתכל ולהתעמק איך בדיוק זה עובד. כרגע אנחנו רוצים להישאר בשיטה הקלאסית, שזה אומר לבנות טבלה עם הפיצ'רים שאני יודעת לחלץ, כמו למשל הממוצע והסטיית תקן וכו'. כרגע חילצתי את ה-70 פיצ'רים שלי בתוך הטבלה, שהעמודה האחרונה זה בעצם התיוג, תקין או לא תקין. עכשיו שיש לי את הטבלה שלי עם הפיצ'רים, אני רוצה לפתוח את ה-classification learner ולהתחיל לאמן את המודל שלי. אני פותחת את ה-new session ל-workspace, אני בעצם מכניסה כאן את הטבלה, וה-output בעצם באופן אוטומטי הוא מזהה שזה העמודה היחידה שיכול להיות שהיא קטגוריאלית, ולכן זה בעצם יהיה האוטפוט שלי. בשלב הזה אני לוקחת את כל הפיצ'רים שלי, כל העמודות שיש לי בתוך הטבלה, ואני בוחרת באיזה שיטת ולידציה אני רוצה לבצע את האימון שלי. אז כדי לדעת אם המודל שלי הוא טוב או לא טוב, בדרך כלל מה שאנחנו עושים באמצעות ה-holdout validation, אנחנו מחלקים את הדאטה לשתיים, בדרך כלל 70-30 או 80%-20%. אנחנו מאמנים את המודל על ה-80%, ואנחנו בודקים אותו על ה-20% שנשארים. כי אנחנו יודעים, ה-20% האלה, אנחנו יודעים כבר מה הוא היה אמור להגיד המודל הזה. יש לנו כבר את התיוג. בדרך כלל אנחנו נשתמש ב-holdout validation אם יש לנו הרבה דאטה, ושאנחנו יכולים
לשים דאטה בצד. אם אין לנו הרבה דאטה, אנחנו גם ככה נעדיף קרוס ולידציה, שאנחנו משתמשים, לא נכנסת לעומק, אבל אנחנו משתמשים בעצם בכל הדאטה שמחלקים לכמה חלקים קטנים, ואז כל פעם בודקים על חלק אחר. כרגע אנחנו נשארים בתוך ה-Holdout Validation, אני שמה בצד 50% כי יש לי הרבה דאטה, אז אני יכולה לאפשר לעצמי. ופה הדבר הראשון שאנחנו רואים זה בעצם הדאטה לפי המשתנים שלי. אז יכול להיות, אם אנחנו מסתכלים על שני המשתנים אחד לשני, אפשר לראות שיש קורלציה מאוד מאוד גבוהה בין שתי המשתנים, ואולי שווה לי להוריד אחד מהם. אז אני יכולה להתחיל לחקור קצת על המשתנים האלה, כאילו על המאפיינים, על הפיצ'רים. וכאן אפשר לראות כל הרשימה של כל המודלים שיש לנו במטלאב, זה המודלים הכי מוכרים, הכי מפורסמים, כמו עצי החלטות למשל, או KNN. בוא נגיד שכרגע אנחנו לא יודעים כל כך כל אחד, אנחנו אין לנו באמת יתרון וחיסרון לכל אחד מהמודל, אני רק רוצה את המודל שפועל בצורה הכי טובה. אני לוחצת פה על All ו-Train, ובעצם מאמנת את המודל. אפשר לראות כל פעם 6 מודלים במקביל. למה? כי באופן אוטומטי יש לי את הכפתור הזה של ה-Use Parallel, ויש לי אצלי 6 קורים על המחשב, ולכן כל מודל מתאמן על קור אחד אחר במחשב. אפשר לראות שאחרי כמה דקות אנחנו מתקדמים, אנחנו מאמנים כבר עשרות מודלים, ותוך כדי אנחנו מקבלים את המודל שפועל בצורה הכי טובה. כרגע זה המודל הזה שיש לו כמעט 90% accuracy, ולאט לאט אנחנו מאמנים עוד מודלים שלפעמים יותר גם ארוכים לאמן וכו'. אז אנחנו רואים שמתקדמים, הנה יש מודל נוסף שעכשיו זה כבר לא המודל הקודם, יש מודל חדש שפועל בצורה יותר טובה. אז בואו ניקח אותו, ניתן לזה לשאר לאמן. אני רוצה להסתכל מה זה אומר ה-91% האקיורסי האלה. אני הולכת ל-Confusion Matrix, ובעצם מה שאני רואה זה מטריצה של איפה המודל שלי טעה. אז מה שאנחנו רואים פה זה מה שהמודל שלי אמר, החיזוי שלו, ומה שאנחנו רואים בצד הזה זה מה הוא היה אמור להגיד. אז בעצם כל מה שאנחנו רואים באלכסון זה הדברים הנכונים, זה איפה המודל צדק, וכל מה שמחוץ לאלכסון זה בעצם איפה המודל טעה. אוקיי? אז ה-accuracy זה אומר ש-91% מהזמן המודל מצליח לעשות זיהוי של של באמת של הדוגמיות של הדאטה שלי, אבל מה שאנחנו בעצם רוצים להסתכל זה על ה-true positive ו-false negative. מה זה אומר? זה בעצם איפה המודל שלי טועה. אז פה אפשר לראות ש-17% מהזמן המודל שלי אומר שהלב הוא תקין, כשבעצם הלב הוא לא תקין. זה מבחינת רפואי, אם אנחנו צריכים להטמיע מודל כזה לבית חולים, זה יכול להיות מאוד משמעותי, זאת אומרת 17% מהזמן המודל שלי אומר לבן אדם לחזור הביתה שהכל בסדר איתו, שהלב תקין, כשבעצם 17% הזמן הוא לא צודק, אנחנו טועים. אז מה שאנחנו רוצים בעצם, אם אנחנו מסתכלים על המספר התצפיות, אפשר לראות שיש הרבה יותר דאטה, יש לנו הרבה יותר דאטה על לב תקין מאשר לא תקין. זה בדרך כלל ככה כשאנחנו מנסים לזהות כל מיני אנומליות או דברים כאלה, אין לנו הרבה דאטה על דברים, קוראים לזה unbalanced data, אין לנו אותם מספרים מבחינת הלב תקין ולב לא תקין. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה גם מבחינת משמעות לתת סוג של החמרה. אין את אותה, אנחנו מעדיפים שהמודל הזה ייתה פחות בקטגוריה הזאת, למשל זה 15 פעמים יותר חמור אם הוא טועה פה, כאילו ב-use case הזה, מאשר אם הוא טועה ב-use case הבא. אז פה אם אני משנה טיפה, אני נותן לו קצת משקול אחר, threshold מסוים בתוך המודל, ואני מאמנת אותו, אפשר לראות שפה אנחנו כמעט ולא טועים יותר. כן, הורדתי את זה ל-2%. כמובן שהוא עושה סוג של... הוא מתקן את זה
לשים הרבה, הוא עושה הרבה יותר חיזוי של אבנורמל, ולכן האקיורסי יורד. אבל לפחות אצלי, אני כמעט ולא טועה פה מבחינת הקלסיפיקציה הזאת. יש עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות פה בתוך האפליקציה. אחד הדברים זה למשל, נכון, בהתחלה אמרתי שאולי היה ממוצע והמידיון, כאילו החציון, הם מאוד קורלטיביים, אז אולי אני רוצה לאמן את המודל שוב, אבל בלי אחד מהם. אני פשוט צריכה להוריד את זה בצורה ידנית, לעשות את זה טריין כמו שעשינו, ושוב פעם אנחנו מאמנים את המודל. אוקיי? אז אפשר פה לעשות בצורה מאוד פשוטה, אנחנו יכולים כל הזמן יכולים לשחק עם כל מיני פרמטרים של המודל, ואחד הדברים זה באמת, יש כל מיני ערכים פנימיים בתוך המודל, קוראים לזה Hyper Parameters. למשל, יש מודל אחד שבודק את השכנים, בודקים, כשיש דאטה חדש, אנחנו בודקים את הנקודות מסביבו, ואנחנו רואים איך השכנים נראים, כאילו, האם הוא חלק מהקלאס הקבוצה א' או חלק מהקבוצה ב'. בעצם המודל הזה של ה-KNN, הוא לוקח שני דברים, היפר פרמטר. זה אחד, איך אנחנו מודדים את המרחק, האם זה מרחק אוקלידי או מרחק אחר. והדבר השני, זה יכול להיות כמה שכנים אני מסתכלת, למשל. יש עוד כל מיני היפר פרמטרים, אבל זה שתי דוגמאות. אז אני יכולה לשחק עם ההיפר פרמטרים האלה באמצעות האופטימיזבול. אני בוחרת איך אני רוצה לעשות אופטימיזציה. ויש משהו מאוד חזק במטלאב שאנחנו עושים אופטימיזציה ביציאנית, שבעצם אנחנו מחפשים את ההייפר פרמטר, הפרמטרים הפנימיים הכי טובים, ויש איזו התכנסות עד לפרמטרים הכי טובים. אוקיי? אז ברגע שאני עושה אופטימיזציה של כל אחד מהמודלים, אני יכולה, ברגע שאני מסיימת ואני מרוצה מהמודל, לעשות אקספורט מודל, להעביר את זה ל-workspace שלי, לקחת את המודל ובעצם להשתמש בו בפרדיקציה על דאטה חדש. הדבר השני שאני יכולה לעשות זה generate function. בעצם ה-generate function, וזה קורה כמעט בכל אפליקציות במטלאב, מייצר באופן אוטומטי כל הקליקים שעשיתי בצורה אינטראקטיבית על האפליקציה, מייצר לי פונקציה. אז פה אפשר לראות שיש לי מודל עם כל ה... הוא לוקח בחשבון את כל הפיצ'רים האלה, איך הוא עושה את ה-holdout, פה 0.5, זאת אומרת 50% הוא עושה את החלוקה הזאת, איזה מודל הוא לוקח וכו' וכו'. אז פה יש הרבה חברות שאם לא יודעים איך להתחיל לעבוד ב-machine learning, משתמשים פעם ראשונה באפליקציה, מייצרים את הפונקציה, ומסתכלים על הפונקציות האלה, מה הן עושות ואיך אני צריכה להשתמש, מה כל הדברים האלה שאני יכולה לעשות בצורה שהוא לא אינטראקטיבית. אז באמת, בצורה מאוד פשוטה, אני יכולה לעבור לשלב הזה. עכשיו, בוא נגיד שיש לנו מודל שאנחנו מרוצים ממנו, הוא עובד טוב ואנחנו רוצים להטמיע אותו במערכות אחרות, כאילו בשטח. אז בשביל זה יש שתי גישות שונות. הגישה הראשונה זה לקחת את האפליקציה, לעטוף אותו באיזה אקזל למשל, או ב-DLL, ולשים אותו במערכת אחרת מנותקת ממטלאב. מה שירוץ מאחורי זה, זה המטלאב רנטיים, אנחנו עושים את הקומפילציה הזאת עם המטלאב קומפיילר. מה שירוץ מאחורי המודל או מהאפליקציה זה בעצם מנוע של מטלאב. המנוע הזה הוא חינמי, הוא צריך רק להיות מותקן, ולכן כל הפונקציות שאנחנו משתמשים במטלאב יעבדו גם על מחשבים אחרים. זה קליק אחד ואנחנו עוטפים את זה באמצעות אקזה. זה יכול להיות DLL של C, C++, Java, Python, .NET, ואז אנחנו עושים אינטגרציה עם המוצר הסופי שלנו. הגישה השנייה זה שאני צריכה להריץ את זה עכשיו על מערכת אמבדד, על CPU מסוים, אני גם צריכה שזה ירוץ מאוד מהר כדי לקבל תוצאות בריל טיים, בזמן אמת. ולכן יש צורך בלהעביר את הקוד שלי ממטלאב ל-C. כדי לעשות את זה אנחנו נשתמש במטלאב קודר. המטלאב קודר לוקח את האלגוריתם שבנוי במטלאב, הופך את כל הקוד הזה לסורס קוד לקוד C, ואני יכולה לקחת את הקוד הזה שהוא מנותק ממטלאב לגמרי, ולהריץ אותו על מוצר או על פלטפורמה אחרת.
וכל פעם שאני אעשה שינוי קצת במטלאב, אני יכולה לייצר שוב את הקוד ולקבל סורס, קוד סורס C שכולל גם את השינויים ועושה את האינטגרציה ופשוט להטמיע חזרה ובצורה מאוד מאוד מהר להגיע למוצר סופי. אז אני רוצה לסכם טיפה מה ראינו. אז עברנו על כל השלבים האלה של ה-workflow ב-machine learning ו-matlab. הדבר הראשון, בשלב הראשון, השתמשנו בדאטה סטור כדי לעשות טיפול בכל מיני תיקיות שונות שיש לי בתוך הדסטופ. עשינו וובינר לפני כמה ימים על איך לייבא דאטה לתוך מטלאב. יש כמה שיטות, לא רק דאטה סטור, אם אתם עובדים עם מטפייל, גם אם יש לכם בעיות זיכרון, ואני ממליצה להסתכל על הוובינר הזה. וכמובן, הקישור השלישי זה הדאטה סט שתוכלו להוריד אותם ולעשות את הדוגמה הזאת שעשיתי עכשיו, לעשות את זה אצלכם. הדבר השני, שעשינו את כל התהליך של הפרי-פרוססינג, אחד הדברים החשובים זה לדעת לעשות פיצ'ר סלקשן. עכשיו אני זוכרת שפספסתי משהו חשוב פה בתהליך של הפיצ'ר סלקשן. אז אני שנייה חוזרת למטלאב, ואני רוצה להראות לכם שני דברים. דבר ראשון, החל מ-20A, כל הפעולה הזאת של לבחור איזה מודל הוא הכי טוב, ואחרי זה שבוחרים את המודל, אנחנו רוצים בעצם לעשות אופטימיזציה, לעשות היפר פרמטר אופטימיזציה. סורי. שנייה חוזרת ל... אוקיי. ובעצם אנחנו צריכים קודם כל לבחור את המודל, ואחרי זה לעשות אופטימיזציה של ההיפר פרמטרס. זה אפשר לעשות את זה או בנפרד באפליקציה, או בצורה אינטראקטיבית. החל מ-20A יש לנו את הפונקציה של ה-FitC Auto, שמאפשר לנו בעצם להריץ את כל המודלים, על כל אחד מהמודלים לעשות אופטימיזציה של ההיפר פרמטרס, והוא מחזיר בעצם את המודל הכי טוב עם ההיפר פרמטר, ההיפר פרמטרים הכי טובים. אפשר לראות שפה יש את השגיאה כאילו נהיה יותר קטנה, ולכן אנחנו מתכנסים למודל הכי טוב, ולאט לאט אנחנו נגיע למודל הכי טוב. זה לא כך המון זמן להריץ, אבל בסוף זה מאפשר לנו לעשות פרוטוטייפים מאוד מהר, להגיע לדברים הכי טובים בקליק אחד. הדבר השני, שבמודל שעשינו ב-Classification Learner, השתמשנו ב-71 פיצ'רים. הדברים האלה יכולים להיות בעייתיים. אחד, כי בזמן אמת, לחלץ 71 פיצ'רים יכול להיות לקחת זמן. ודבר שני, כי יכול להיות שאנחנו במצב של overfitting. מה זה אומר overfitting? שהמודל הוא לא מספיק כללי, והוא יותר מדי מוצמד לדאטה שאנחנו אימנו עליו. למשל, אם האמנתי מודל לעשות חיזוי של החתול, אז החתול בעצם, אני יכול לתאר אותו עם זנב, עם אוזניים, אבל אם אני מתארת אותו עכשיו עם קטם לבן בראש, קטם שחור בגוף וכו', אז בעצם אני מתארת רק חתול אחד ולא מספיק כללי כדי לעשות זיהוי של חתולים באופן כללי. אז כדי להבין איך אנחנו מורידים בעצם, נמנעים מה-overfitting, ואיך אנחנו מורידים את מספר הפיצ'רים בתוך המודל, כדי לפשט אותו, אנחנו יכולים להשתמש במטלאב בכל מיני פונקציות שהם עושים לנו feature selection. אז למשל, פה אני משתמשת ב-neighborhood component analysis, שזה פונקציה שמחזירה לנו איזה פיצ'רים הם הכי טובים. אפשר לראות שפה ב-71 פיצ'רים שחילצתי מקודם, רק כמה מהם הם נותנים ערך, כאילו הם מביאים לנו מידע על מה שקורה בתוך המודל. כל השאר, כל הפיצ'רים האלה, כנראה שהם לא כאלה חשובים או רלוונטיים לתוך המודל. אני יכולה אחרי זה לעשות סלקציה של הפיצ'רים האלה, ולאמן את המודל שוב, וככה גם אולי אפילו לשפר את האקירוסי. כן, 90%, כאילו כמעט פחות מ-2% טעות שראינו. אוקיי? אז מבחינת המצגת, שמתי לכם פה קישור של פיצ'ר סלקשן, כי יש לפי
אם זה בעיית קלסיפיקציה, או אם זה בעיית רגרסיה, או אם זה בעיה, איך נראית הדאטה שלכם, אם הוא, זה, מספר, זה דאטה קטגוריאלי, או רציף, או דברים כאלה, יש כל מיני פונקציות שאתם יכולים להשתמש. בנוסף לזה, יש פונקציות מסוימות שהן כחלק ממודלים מסוימים. אוקיי? אז אני נותן לכם להתעמק בקישור הזה. יש גם וובינר על סיגנל אנלייזר שדיברתי מקודם, יש גם וובינר על פרי-פרוססינג, איך לנקות את הדאטה בצורה הכי יעילה שאפשר במטלאב. אנחנו עושים את זה גם בצורה אינטראקטיבית ובצורה מאוד מהר. פה יש גם קישור של ה-Wavelet Scattering, שאתם יכולים להתעמק בתוך הדוקומנטציה. מבחינת המודלים, אז אנחנו השתמשנו ב-Classification Learner, שהוא יכול להיות שאתם רוצים גם להשתמש ב-Regression Learner, תלוי באיזה בעיה אתם נמצאים. אנחנו עשינו אופטימיזציה של ה-Hyper Parameters, והראיתי לכם איך עם ה-AutoML, עם ה-FIT-C-Auto, עם הפונקציה הזאת, אנחנו יכולים לעשות בצורה אוטומטית את כל המודלים בצורה אוטומטית. יש, אני מעבירה גם וובינר שבוע הבא על Predictive Maintenance, אם מישהו מעוניין, שזה Machine Learning בהקשר של תרזוקה מונעת. וכמובן שבסוף יש לנו שני אפשרויות, או להשתמש ב-MATLAB Compiler כדי להטמיע בפלטפורמה אחרת, או להשתמש ב-MATLAB Coder. אנחנו מעבירים וובינר ב-MATLAB Compiler בסוף החודש, וה-MATLAB Coder אנחנו כן מתכננים לעשות את זה, זה כנראה יהיה בתחילת יוני, אין לנו עדיין תאריך סופי, אבל זה משהו שאנחנו גם נקליט ונעלה ליוטיוב. אז יש שלושה דברים עיקריים שאני רוצה שתיקחו מהוובינר הזה. הדבר הראשון זה דאטה, דאטה ודאטה. אז לא רק שיהיה לכם דאטה ודאטה איכותי, אבל גם של איך אתם, העבודה עם הדאטה זה בעצם העבודה העיקרית במשין לרנינג. אז למשל, איך לעשות ויזואליזציה כדי להסתכל מה יש לכם בתוך הדאטה. איך לטפל בפיצ'ר אקסטרקשן, איך לעשות פיצ'ר סלקשן. כל העבודה הזאת, אתם צריכים את הכלים המתאימים, ובגלל זה אני חושבת שמטלאב נותן לי את כל האפשרויות האלה, כל הכלים, ואתם יכולים לעשות את הדברים האלה בצורה מאוד פשוטה. הדבר השני, שאנחנו עשינו הרבה דברים בצורה אינטראקטיבית, השתמשנו באפליקציה כדי לאמן מודלים, ובעצם בצורה כזאת, אחד, זה מקצר את הזמן של אתם לא מתעסקים עם הפונקציות, איך אנחנו כותבים או איך אנחנו, למה זה, יש איזה בג או איזה משהו, אנחנו פשוט עושים כמה קליקים. והדבר השני, שאם אתם רוצים בכל זאת להסתכל על פונקציות, אז אתם יכולים לייצר מזה קוד ולהבין איזה פונקציות רלוונטיות לעבודה שלכם. וכמובן, הדבר השלישי, שאנחנו ראינו את כל ה-workflow בתוך MATLAB, זה אומר שבסביבה אחד אתם יכולים לגשת לדאטה, לאמן את המודל ולהטמיע איפשהו, וכל הזמן הסביבה הזאת, בגלל שזה סביבה אחת, אתם יכולים להטמיע את השינויים ולהמשיך בוורקפלו שלכם. אז מה עושים עכשיו? קודם כל יש לכם on-ramp שהוא חינמי, זה גם קישור אם אתם לוחצים על התמונה הזאת, זה מביא אתכם לאתר של MATWORKS, אתם לוחצים על הכפתור הזה, נפתח לכם MATLAB בוובי, עם תרגילים בתחום המשין לרנינג, שאתם יכולים להתנסות, זה שעתיים כזה של מודולים, ואתם יכולים קצת להתחיל לראות מה הכלים עושים, ואולי קצת להיכנס יותר לעומק לדברים שאולי לא נגעתי. והדבר השני, שיש לנו באתר שלנו עוד כל מיני וובינרים בכל מיני תחומים, של למשל דיפ לרנינג, עשינו המון סשנים, יש גם את הדבר הזה של התמיכה, מי שנמצא בהרזקה יכול לפתוח קריאת שירות, ואנחנו נחזור אליכם תוך שעה ונעזור לכם בכל מה שאתם צריכים. והבלוג הזה, אנחנו מעלים פוסטים טכניים, טוטוריאלים כאלה ואחרים, למשל על אפ דיזיינר או על כל מיני דברים שהם קשורים למטלאב ושיכולים להקל עליכם על העבודה היומיומית שלכם. אז זהו להיום, אני אשמח עכשיו לעבור ל-Q&A ולענות על שאלות שהועלו במהלך הוובינר. אתם יכולים לכתוב, כמו שאמרתי, בכפתור למטה ב-Q&A. יש פה שאלה אם אפשר לקבל את
את מה שעשיתי את הדמו, אז כן, זה כל מה שעשיתי נמצא בפייל אקסצ'יינג. בתוך הוובינר יש את הקישור הזה לכל הקבצים, אם אני לא טועה, או שלא שמתי. אז אני אשלח לכם, אני תכף אשלח לכם, אבל אתם יכולים למצוא בפייל אקסצ'יינג, הארד סאונד קלאסיפייר, ואתם תקבלו את כל הקבצים, כולל הווייבלט סקטרינג, איך אנחנו עושים את זה, כל הדמו נמצא שם. האם יש שאלות נוספות? משהו ש... אוקיי. השאלה אם יש משהו קצת יותר מעמיק לגבי ה-Classification Learner. אז כן, שמתי לכם קישור, יש הכל מתועד בתוך הדוקומנטציה. אני חושבת שראינו את עיקר הדברים. אבל באמת מה שלא ראינו זה למשל דברים כמו PCA. PCA זה Principal Component Analysis, וזה בעצם טרנספורמציה של הדאטה שמאפשר לי בעצם לצמצם את מספר הפיצ'רים באמצעות טרנספורמציה. זה משהו אחד. הדבר השני שאולי אפשר להסתכל זה עוד כל מיני מדדים של איך המודל שלי פועל וכו'. אבל כן, בתוך המצגת אני שמתי לכם גם קישור של ה-Classification Learner עצמו. מישהו שואל אם כשאנחנו מסווגים את זה בתור normal, רגע, אנחנו נחזור פה, Classification Learner. מישהו שאל פה שזה גם חשוב שאנחנו טועים פה. קודם כל יכול להיות שזה באמת מה שאנחנו בעצם היינו רוצים זה לקבל מודל שמאה אחוז מהזמן הוא אומר את הדברים הנכונים. זאת אומרת שאנחנו לא טועים גם פה וגם לא פה. מה שהתכוונתי פה שאני מעדיפה להגיד לבן אדם ש... משהו לא תקין ולעשות לו טסטים או בדיקות נוספות כדי לוודא שאין לו כלום, מאשר להגיד שהוא תקין ולהחזיר אותו הביתה ולגלות רק מאוחר מדי שבעצם זה לא תקין. זה היה הכוונה פה, והכוונה השנייה זה איך אנחנו מתמודדים עם unbalanced data, זאת אומרת עם דאטה שיש לנו הרבה יותר דאטה עבור הנורמל מאשר האבנורמל. אחד הדברים שלמשל קרה ב-2015 זה משהו של אמזון. הם ניסו לעשות איזה סוג של אלגוריתם כאלה שהוא מסווג באופן אוטומטי את הקורות חיים של מועמדים. ומה שהם לא שמו לב שבעצם היה להם הרבה יותר אנשים בתוך החברה שהם גברים מאשר נשים. ולכן בגלל שהמודל קיבל את הדאטה הזו בצורה כזאת של unbalanced, המודל למד שאם מישהו גבר, אז הוא מקבל יתרון, יש לו יותר סיכוי להתקבל. ולכן זה יכול להיות משהו משמעותי, אז סתם נתתי דוגמה בתחום הרפואי, יכול להיות אבל שאנחנו טועים בעוד כל מיני מקומות, רק תשימו לב שהדאטה שלכם הוא באמת כמו שצריך. בגלל זה גם... חשוב להבין מה יש לכם בתוך הדאטה, להבין אם אתם צריכים לעשות תיקונים מסוימים לפני בכלל שאתם נותנים למודל ללמוד את זה. שאלות נוספות? אני רואה שאין עוד שאלות, אז תודה רבה שבאתם.
ואתם מוזמנים לפתוח קריאת שירות, לשלוח לי מייל אם יש לכם דברים נוספים שהייתם רוצים לראות, קישורים שלא שלחתי או כל דבר אחר. נשמח לראות אתכם גם בוובינרים הבאים. תודה רבה. המייל שלי זה מה שכתוב ב-Q&A פה, לורן אס.